שלום לכם. היום בתוכנית נעשה מעשה שלא ייעשה, שלא נעשה בעבר ושאולי גם לא ייעשה בעתיד. תוכנית על אייטם אחד. למה? מיד נגלה. אני יונתן שוורץ, אתם אתם, ואנחנו על פרק מספר 17 של הלחם והפרח. Music. טוב, אז דיבר איתי חבר שמקשיב מדי פעם לתוכנית ואמר לי, והוא לא היחיד שאמר לי שהתוכניות קצת ארוכות מדי, אקלקטיות מדי, יותר מדי נושאים, ולמרות שאני מחלק את התוכניות לאייטמים, ואני אומר, בסדר, אתם לא חייבים לשמוע את כל התוכנית ברצף, אני יודע שהיא לפעמים קצת למייטיבי לכת, אבל אפשר גם לעשות הפסקות. יש, כל אייטם הוא בערך בממוצע 10 דקות, רבע שעה, אז אוקיי, מקשיבים. ואז יש מוזיקה כזאת שמסיימת uh, פרק כזה, מסיימת אייטם, סליחה. ואז אפשר uh, לעשות הפסקה, ללכת ל לשמוע משהו אחר ולחזור אם רוצים. הוא אומר שזה מעצבן אותו. למה זה מעצבן אותו? מכיוון שהוא אוהב לסיים ככה שיש לו את הסימן הזה בספוטיפיי, <laughs> שהפרקים נוגנו עד הסוף, או אם הוא שומע ביוטיוב, ויש מסתבר לא מעט אנשים מכם שמאזינים וצופים בריק השחור הזה דרך היוטיוב, אז... Uh, פשוט äh, קשה אחר כך לחזור בדיוק לאותה נקודה, לא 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 לא. יכול להיות. אז אני אמרתי שאני אנסה להקליט אייטם של פרק אחד. החסרונות של זה לדעתי, יכול להיות שזה יהיה יותר פופולרי, אבל החסרונות של זה, זה שהרי אם הייתי תוכנית רק על מוזיקה, או רק על תיאטרון, או רק על ספרות, או רק על לא משנה מה, אז בסדר, אז באמת אפשר לדבר על יצירת אומנות אחת בכל פרק ולסגור את זה. אבל א', מספר הפרקים יהיה... אנחנו לא נהיה 17, עכשיו אנחנו נהיה פי, לא יודע, פי חמש מזה. אני לא טוב במתמטיקה, תספרו לבד כמה אייטמים היו בתוכנית עד היום. דבר שני, מי שמתעניין רק במוזיקה, אז עכשיו אני חושב יתייעש, כי הוא ייכנס, יבדוק רגע. אה, לא, היום זה לא על מוזיקה, עכשיו דיברתי על ספרות. אה, לא, לא מעניין, עכשיו דיברתי על קולנוע. עכשיו, מה שאני אוהב בפרקים... מרובי האייטמים זה שנכון שהם לפעמים קצת מסורבלים וארוכים, אני מנסה, כמו שאתם רואים בתוכניות האחרונות, דווקא לקצר את, את הזמן כמה שיותר ולהיות יותר תמציתי, אבל גם ה ה... אני אוהב שיש לפעמים קשר, איזשהו קשר. נגיד בתוכנית שעברה מצאנו קשר בין האייטמים, למרות שזה מתקופות שונות וז'אנרים שונים, אבל... לאט לאט רואים את, ה... את הקשר ביניהם, ואני חושב שזה נותן תמונה רחבה, קצת יותר כוללת, של עולם התרבות, בעיקר העתיק בשלב הזה בתוכנית. אבל אנחנו עוד נתקדם משם, לא לדאוג, נתקדם. דבר שני, זה נותן את ההזדמנות למי שבאופן אוטומטי, אנחנו קצת מקטלגים את עצמנו בשנים האחרונות לדברים נורא נורא ספציפיים. אני אוהב רק מוזיקה, אני אוהב רק קולנוע. בקולנוע אני אוהב רק סרטים של טרנטינו. לא יודע, כאילו, אנחנו קצת יותר מדי מצמצמים את האופציות שלנו, ואני מקווה שהתוכנית, ברגע שכבר שומעים אותה ברצף, אז... נותנת גם לאנשים שחשבו שהם לא מתעניינים סתם לדוגמה בתולדות הקומיקס, או באירונימוס בוש נגיד, שהם לא הכירו אותו, אז אולי עכשיו הם מכירים אותו קצת יותר. או תולדות הריקוד ההודי, או כל מיני דברים כאלה שבחיים אה, אנשים אה, מן השורה, נקרא לזה, לאו דווקא מתעניינים בהם באופן טבעי, ואולי פותחים איזשהו צוהר לעניין נוסף. אבל, בכל זאת, זאת הייתה הקדמה ארוכה, בכל זאת אני אעשה את המאמץ הזה מדי פעם, אבל אני אעשה תוכניות קצת יותר קצרות. והנה התוכנית הראשונה על אייטם אחד, זה יהיה אייטם מוזיקלי, כדי שגם נשמע קצת מוזיקה לסיום. ואני רוצה להתחיל לעשות קצת סדר במוזיקה של ימי הביניים. דיבר, התחלנו לדבר על זה באייטם הקודם שדיברנו על מוזיקה, ודיברנו על, על המזמורים הליטורגיים. הלטינים, שהם באמת היו המזמורים ששלטו בכיפה אה, בתקופה ההיא. אה, מן הסתם האימפריה הרומית התחילה להתפשט, והפכה להיות באמת אימפריה מאוד גדולה, וככה העולם גילה את הנצרות, וכך הנצרות הפכה להיות הדת הגדולה בעולם, אה, לא יודע, בעולם המערבי לפחות, אה, עד היום. דרך אגב, עדיין הנצרות היא הדת השולטת, ואחת הדרכים להנחיל את הדת הזאת היא דרך המזמורים הלטינים, המזמורים הבנלקטיניים וכולי וכולי וכולי, והמזמורים הליטורגיים. עכשיו, לנו, לאוזן המערבית המודרנית, הם נשמעים, יכולים להישמע קצת משעממים, מכיוון שזאת מוזיקה מונופונית. עוד לא הומצאה ההרמוניה הפוליפונית. Uh, תכף נדבר על מה זה בדיוק, אבל אם אתם נותנים למוזיקה הזאת צ'אנס ומבינים את ההיסטוריה שלה, את המניעים שלה, למה הלחינו ככה ולא אחרת, אתם יכולים למצוא בזה הרבה מאוד יופי. היצירה שנשמע היום, יצירה קצרה של uh, שלוש דקות בערך, uh, אני, אני חושב שהיא יפייפייה, והיא כולה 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 יצירה מונופונית. היא לקוחה מתוך המזמורים האמברוזיאנים, שזה אוסף של מזמורים מוקדמים, כאמור, של הטקסים הליטורגים הלטינים. ארבעה מזמורים מתוך המזמורים האמברוזיאנים הם את אמברוז ממילאנו, שמתוארכים למאה הרביעית לספירה. Uh, המזמורים האלו, ארבעת המזמורים של אמברוז, הואשרו בעוד 11 מזמורים נוספים כדי ליצור את ספר המזמור או ספר ההמנון הישן שהתפשט מהטקס האמברוזיאני של מילאנו, ברחבי איטליה הלומברדית, ספרד הוויזיגוטית, אנגליה האנגלוסקסית והאימפריה הפרנקית במהלך תקופת ימי הביניים המוקדמות. זה קרה בין המאות השישית לשמינית. Uh, בהקשר הזה, דרך אגב, כשמדברים על מוזיקה אמברוזיאנית, לא מתייחסים למזמורים של אמברוז עצמו בלבד, uh, כאמור, יש שם ארבעה מזמורים כאלה, אלא לכל המזמורים הלטיניים שחוברו בסגנון הישן, שרובם מופיעים בספר המזמורים הזה. Uh, לאחר מכן, המזמור הפרנקי... 에, לא במובן של הגס של המילה, של פרנק, לא במובן המזרחי, אלא במובן הצרפתי העתיק, קראו להם פרנקים. אז המזמור שלהם ארגן מחדש את המזמור הישן שבוצע עד המאה השמינית. במאה התשיעית הוא אורגן והורחב, המזמור הפרנקי אורגן והורחב מחדש, כתוצאה מזה נולד... מזמור חדש של uh, ימי הביניים במסדר הבנדיקטיני. המזמור הזה התפשט ברחבי אירופה במאה העשירית והכיל כבר סדר גודל של 150 מזמורים בסך הכל. אנחנו עוד לא שם, אנחנו עדיין במזמור הישן. אז uh, איך זה נולד ומה הסיפור של המזמור הזה? המזמורים הלטיניים המוקדמים ביותר נבנו על uh, תבנית המזמורים, משקל uh, שירי של הכנסיות היווניות והסוריות. של המאות השנייה עד השלישית. זה היה המקור של המזמורים האלו. Uh, המזמורים הלטיניים הראשונים הולחנו על ידי הילרי מפואטייה. כל הפמיניסטיות למיניהן, אני איתכן, אבל לא, הילרי זה בן. שם של בת, אבל הוא היה uh, בן, הוא היה הבישוף של פואטייה ודוקטור של הכנסייה. Uh, הוא בילה באסיה הקטנה ככה כמה שנים של גלות. מביתו, וכך הוא התוודע לפזמונים ולמזמורים של הכנסייה המזרחית. הליבר הימנורום שלו, המזמור, ספר המזמורים שלו שהוא חיבר, לצערנו לא שרד. אה, הוא כן מוזכר על ידי איזידור מסביליה, כראשון שהלחין מזמורים לטינים. אז הוא ואמרוז מקושרים זה לזה כחלוצי המונודיה המערבית. אל תתבעלו מהמילה מונודיה, זה... פשוט מנגינה בעלת קו מלודי ומקצב אחידים. אתם תכף תשמעו. זאת אומרת, כל הזמרים, הז... אין, אין כלים עדיין. היו אה, אה, כלים לפני המזמורים הלטורגיים, אה, ואז ברגע שהמוזיקה הפכה להיות מוזיקה דתית, מוזיקה כנסייתית, מוזיקה נוצרית, ביטלו את כל הכלים, כולל התופים, החלילים, המצלתיים, הכלים המוקדמים ששמענו ב... בתוכניות עברו. והקדישו את המוזיקה אך ורק לקול האנושי, כי הם טענו שהקול האנושי, אנחנו נזר הבריאה, האדם הרי אה, נברא בצלמו כדמותו, נכון? אז אנחנו לא יכולים להיעזר באביזרים חיצוניים כדי להתקרב אל האל, אנחנו יכולים להשתמש אך ורק בגוף שלנו ובקול האנושי שהוא הקול הקרוב ביותר לאל. אה, וכך בעצם אה, נולדה האמונה שהקול האנושי, צריך uh, להתפלל בכוונה בתפילה טהורה, והמזמורים, וה, uh, הלחן של המזמורים האלו צריך בעצם להתאים את עצמו למילים. חייבים להבין טוב מאוד את המילים של התפילה ולהתכוון עליהם, אז הלחן עוזר לנו להתכוון יותר בתפילה לאל, להתקרב אליו, ש, שיפתחו שערי שמיים והוא יקשיב לנו, ולכן הלחנים הם יחסית פשוטים. והמלודיה לא, היא מונופונית. זאת אומרת, אין פה קישוטיות של מוזיקה יפה, זה לא היה הרעיון. הרעיון היה שיבינו כל מילה ושזה יהיה פשוט. יחסית, יחסית. תכף אתם תשמעו את זה. אז מי זה אמברוז ממילאנו? ולמה הוא כל כך חשוב? אז הוא נולד בשנת 339 כנראה, הוא מת ב-4 באפריל 397. הוא נחשב אה, כנערץ, כקדוש, אה, והוא היה תיאולוג מדינאי שכיהן כבישוף מילאנו בין השנים 374 עד מותו ב-397. למעשה הוא היה איש ציבור מאוד מאוד בולט בזמנו. הוא קידם באופן נמרץ את הנצרות הרומית כנגד האריאניזם והפגניזם ששלטו ב בשטח עד אז, והוא גם השאיר אוסף גדול של כתבים אחריו. Uh, הרבה מאוד uh, סוגים של כתבים, uh, הטפותיו, הת... מעשיו ויצירותיו הספרותיות בנוסף למזמורים שלו uh, שלקחו את המונופוניה המוזיקלית ישר למקום חדשני, הפכו אותו לאחת הדמויות הכנסי... הכנסייתיות המשפיעות ביותר במאה הרביעית. ספר המזמורים הישן, כאמור, ספר האמברוזיאני, מורכב מהמזמורים הלטינים הקיימים שחוברו במהלך המאות הרביעית. והחמישית, לא רק על ידי אמברוז עצמו, אלא על ידי עוד מלחינים שאנחנו לאו דווקא יודעים מי הם. המזמורים האלה של ספר המזמורים הישן הם בסגנון חמור. הרעיון שלהם כאמור הוא להלביש רעיונות נוצריים בביטויים קלאסיים, ביטויים מוזיקליים, ועם זאת הם כן מתאימים את עצמם לטעם הפופולרי של התקופה. הם שירי הפופ, אם תרצו, של התקופה ההיא. אני מקליט את הפרק הזה במהלך חופשת הפסח. עכשיו, בהגדה, למי שמקפיד לקרוא אותה, eh, בהגדה מתואר ויכוח מאוד ערני בין eh, מספר eh, מפרשים של התורה על כמות המכות שהקדוש ברוך הוא הכה את המצרים במצרים וכיצד יש לספור אותן. אתם מכירים את זה, אני לא אגיע לזה, אני גם eh, לא טוב במתמטיקה, אבל אנחנו יודעים שכמספר המפרשים, כך מספר התיאוריות. גם בין חוקרי המוזיקה של ימי הביניים, ויש לא מעט כאלו, קיימות לא מעט סברות ובדיקות כמה מזמורים בספר הזה אשכרה נכתבו על ידי אמברוז עצמו, וכמה רק מיוחסים לו בטעות. עכשיו, הם, איך בודקים את זה? בעיקר לפי הסגנון של חיבור המילים והלחן, שהולך, כאמור, זה, זה ספר, יש פה ספר חוקי מאוד מאוד נוקשה בתקופה הזאת, אה, בעיקר לפי המטר היאמבי. אנחנו לא ניכנס עכשיו לדקויות של מה זה בדיוק מטר ימבי, אבל נגיד שזה סוג של מקצב שעל פיו יש להגות את המילים. המטר הימבי, אנחנו מכירים אותו מיוון העתיקה, בעיקר דרך הדיוניסיות, שאנחנו מדברים עליהן כבר בתוכניות האחרונות, שם למעשה כתבו את הטקסטים, חלק מהם, את רוב הטקסטים, במקצב הימבי, וכך השחקנים בדיוניסיות שגילמו את הדמויות השונות נהגו לדקלם את הטקסטים. בקצב היאמבי. זה היה עוזר לקהל להבין את הטקסט, וכאמור, הדיוניסטות התחילו כתחרויות בין מקהלות, תחרויות שירה, ולכן השחקנים לא שיחקו אז את, uh, בתיאטרון כמו שאנחנו רגילים לראות אותו היום. התיאטרון לא היה תיאטרון ריאליסטי בשום צורה, לא ניסו בכלל לדבר uh, בצורה יומיומית. הטקסטים היו... בר... משלב לשוני גבוה ושמרו על מקצבים מסוימים עד שלב מאוד מאוד מאוחר בהיסטוריה. אנחנו נגיע לזה מתישהו. טוב, אנחנו לא ניכנס כעת לפלפול המתמשך הזה, אנחנו נגיע ישר לשורה התחתונה. אין מחלוקת על כך שאמברוז עצמו הוא מחברם של כמה מזמורים. כמה מזמורים? עשיתי מין טבלה וירטואלית של כל הפרשנויות, הסברות, המספרים, הבדיקות. חסכתי לכם את כל זה, ואני שמח לבשר שישנם ארבעה מזמורים שכל החוקרים מסכימים שהם בטוח של אמברוז. לפחות נכון להיום, 2024. אז אנחנו נשמע את אחד מהמזמורים האלה כעת, מזמור יפהפה כאמור בעיניי, הוא נקרא Aterne Rerum Conditor. לא מדובר על שף גדול, uh, התרגום של זה בעברית הוא יוצר הכל. Uh, תחשבו על מי מדובר. זה מזמור נוצרי מאוד מאוד מוקדם, שמיוחס כאמור לאמברוז ממילאנו. זה מזמור שחרית, זה מזמור שצריך לשיר כשקמים בבוקר. המזמור הזה מתייחס ללוציפר, כוכב הבוקר, וגם לישו, והוא נכתב בעקבות פטרוס ב' 1.19, שם כתוב, עד שחר היום וכוכב הבוקר קם בלבך. Uh, רק הבהרה לפני שישמע את השיר, המזמור הזה משתמש בשם העצם הלטיני לוציפר כדי להתייחס למביא האור, ולא כפי שהשם הזה השתרש מאוחר יותר uh, כשטן או משהו כזה. המקהלה שתשאיר לנו ותנאים את uh, זמננו ואת הבוקר שלנו בשלוש הדקות הקרובות היא הקפלה אנטיקווה מינשין, יעני ממינכן. ואתם מוזמנים uh, להתעורר בכיף, שיר בכיף, מה שנקרא. אז זהו, עד כאן, פרק קצרצר, פרק מספר 17 של uh, הלחם והפרח, אני הייתי יונתן שוורץ. הפרק הבא, אני לא מבטיח שיהיה רק של אייטם אחד, נראה איך תגיבו לזה. תודה רבה שהאזנתם, ובבקשה תגיבו, אני פה לשמוע ולהתחדש עוד ועוד. יאללה ביי, בוקר טוב. <תודה> come uh -huh. uh -huh.